שלום לכולם, שוב אני איתכם, יאיר היסמין. אני כבר חוזרת אחרי 3 שנים שהתחיל המיזם הזה של סיפור 555, וזה היה לפני 3 שנים, ולפני שנתיים הייתה לו מלחמה קשה, ולכן היום אני מראיינת את יעל תואר שני. יעל תואר שני, שלום לך. שלום. יעל היא יזמת תל אביבית בתחום הדיפלומטיה וההייטק, הוציאה צווי 8 והיא גייסה בכירי הייטק ושגרירים לשגרת ישראל, בנתה גשרים בין מדינות באמצעות תרבות החדשנות, בין היתר היא גייסה השקעות לסטארט-אפים, אבל ב7/10 עזבה הכל בשביל להקים את מטפלים באריות. אז תסבירי לנו רגע, אנשים לא כולם יודעים מה זה מטפלים באריות. מטפלים באריות זה כשמו כן הוא, אנחנו מגיעים עם מיטות טיפולים לחזית, לגבול של עזה, לבנון, סוריה, ירדן, גם ביהודה ושומרון, ואנחנו מקלים על החיילים שלנו את הכאבים. אנחנו בשנתיים של מלחמה עצימה, טראומטית, שוחקת, ממושכת. יש חיילים שעושים 600 ימים של מילואים כבר בשנתיים האלה, תוך שנתיים 600 ימים, תחשבו מה זה אומר. הם נושאים על הגב שלהם והלב שלהם הרבה יותר מהמטענים של הציוד הצבאי. זה כאבים. תחשבו מי שיושב בטנקים במשך שנתיים, צריך לטפל בדבר הזה, כי הם ממשיכים. זה מה שאנחנו עושים. זה נורא, תגידי, מטפלים איך באריות. התחלת עם כל הדבר? איך זה פתאום קרה שעזבת את כל מה שעשית, ואת בן אדם שעושה המון, עזבת הכל, פתאום התחלת עם זה? איך הייתה ההתחלה? איך היום הראשון, שחזרי לי. 7 לאוקטובר, שביעי, שמיני, זה היה טראומה, ואני כשאני חווה טראומות, אין לי fight or flight, יש לי רק fight. אני פשוט רצתי לעזור לחיילים בכל הקבוצות של הוואטסאפ, מהר מאוד הגעתי לשטח. זה נקרא בהתחלה סטייקים לאריות, ואז איזה חייל אוכל ואומר לי, יו, איזה בשר טוב הבאתם, סוף סוף אני יכול לאכול בשר, כי מאז שיפה אני לא יכולתי לסבול את הריח. וואו. ואז בדרך הביתה בכיתי כל הדרך מההבנה הזאת מי שעובר את הטראומה הכי גדולה כרגע, חוץ מאלה של הנובל וכל זה, זה החיילים. ו... ואז התחלתי לקרוא לזה מטפלים באריות, המשכנו והתחלת, להגיע לחיילים, ויותר ויותר מטפלים, ויותר ויותר חיילים ביקשו את זה, ואנחנו עד היום טיפלנו במעל כמעט 20,000 חיילים, 19,000 ומשהו חיילים, שטיפלנו בהם באמת בכל הגזרות, בכל סוגי הטיפולים, לפעמים גם הנשים שלהם, וזה איך זה בא פרויקט שהוא לידי מאוד ביטוי, כל הדבר הזה? איך זה בא לידי ביטוי? זאת אומרת, מה קורה בפועל? מה קורה בשטח? תתארי לי איך נראה יום כזה, או ערב כזה, או... מגיעים מטפלים, שמים מיטות טיפול, זה יכול להיות באוהל באמצע שום מקום, בין החולות, זה יכול להיות בבסיס, זה יכול להיות, עשינו למשל בפאגה, בחדר אוכל, החדר אוכל של פאגה בשביעי נשרף, כן? שרפו, חיילים היו תקועים בחדר אוכל, והנוח'בות שנכנסו, שפלשו לבסיס, שרפו, שמו מזרונים ושרפו את המועדון, את החדר אוכל הזה. אז אנחנו הגענו לחדר אוכל, שמנו שם מיטות טיפולים, 20 מטפלים, חיילים יוצאים מסג'אעיה, יוצאת מחלקה מסג'אעיה, 3 שעות על המיטות טיפולים, יוצאים כולם, מי שהיה לו מגבלה בתנועה, יוצא עם יכולת להזיז את היד עד למעלה, מי שלא יכול היה עם הגב, הגב היה תפוס, אז הוא יוצא עם גב משוחרר, והם חוזרים להילחם בסג'אעיה. כן, ויש... את יכולה לתאר לנו איך החיילים האלה מרגישים? מה התגובות שהם נותנים לך? מה התהליך שקורה כן, אז לחיילים עצמם? א', יש את התגובות של הקטע, של להרגיש שבאמת הגענו אליהם, שאומרים, יא, איזה כיף שבאתם, אז לא שכחו אותנו. או אני לא מרגיש יותר לבד. יש את התגובות של רס"פ שאומר, תשמעי, אל תביאו לי, אני לא צריך אוכל, לא צריך ציוד, תביא לי רק את המטפלים, אתם החמצן של החיילים שלי, הם יכולים אחר כך להיכנס ברבק. צריך ויש להזכיר אגב תגובות, שהכל זה, הכל בהתנדבות צריך להזכיר, כן? כן, כן, הכל להזכיר, בהתנדבות מלאה, זה כולם שנתיים בהתנדבות. של התנדבות מלאה, מישהו עשה את החישוב,
אנחנו חסכנו לצה"ל 7 מיליון שקלים. כן. אבל אני חושבת שהעיקר זה כשחייל בא ואומר, איך עשיתם את זה אחרי התקרית שהיה לנו, ואני פרצתי, והיו שם מתים ופצועים, והיה לי טוויצ'ים בפנים, הוא מדבר על אביתות בפנים שהיו לו מאז אותה תקרית, איך העברתם לי את זה היום? ואז הוא עוצר לרגע ואומר, רגע, גם את הגמגום העברתם לי, אני גם לא מגמגם יותר. עכשיו, זה רגע שאת אומרת, כאילו כל השנתיים האלה, זה בשביל רגע אחד כזה של חייל שמרגיש שכאילו שהורידו לו את המטען הכי כבד, הכי גדול, הכי מזעזע שבן אדם יכול לסחוב, כי פציעה פיזית זה משהו כאילו אנחנו כולנו מכירים, והבית חולים יודע לטפל בזה, ובאמת, כאילו, מטפלים בפצעים שרואים, אבל הפציעות הנפשיות, אנשים צריכים להבין שחיילים נושאים כאן לא רק טראומות, אלא גם שחיקה וסטרס מתמשך, שדופק את הגוף ואת הלב ואת הנפש, והנושא הזה עד שהטיפול הקונבנציונלי נכנס לתמונה, עובר המון המון זמן. כן, עוברים ואז זה שנים כבר... לפעמים, כן. חייל באמת? יוצא, גומר את המלחמה, ופתאום הוא נמצא בפוסט-טראומה. וזה שאנחנו, כי גם אני חלק מהעניין, גם אני מטפלת ובאה למקומות האלה, עושים להם את הטיפולים, זה באיזשהו מקום מייצב את המצב שלהם, או זאת אומרת, מבריא אותם קצת. כן, א', מבחינה מדעית, גם שחיקה וקורטיזול, לאורך זמן, בלי היכולת רגע אחד לעשות הפוגה, התרעננות, רגע אחד לנשום, דופק הרבה מערכות בגוף, ולא רק את הנפש, גם פיזית. ולכן הטיפולים הפיזיים שמאפשרים להם רגע אחד לנשום, אנחנו לא מדברים על לאבד את הטראומה בכלל עוד, אנחנו מדברים רק על רגע אחד לנשום, רגע אחד לישון, הם ישנים, הם מצליחים לישון לכמה דקות, ואחר כך הם קמים עם הפנים קצת יותר רגועות וממוקדות וכל הדברים האלה. מבחינה מדעית הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי למניעת שחיקה, גם פיזית וגם רגשית. אחר כך כשאנחנו נכנסים למחקרים על הנושא של טראומה, אז יש מחקרים בעולם, מצבאות אחרים, שכן אפשר לצמצם את הסיכון שתתפתח פוסט-טראומה, שזה בעצם טראומה כרונית, שזה לכל החיים. יש דרכים לצמצם את הסיכון שזה יתפתח בתקופה הראשונה, זאת אומרת, חצי שנה אחרי הטראומה, יש דרכים לעזור לחיילים כדי שהם לא יפתחו פוסט-טראומה. מעולה, ואנחנו לא צריכים לשכוח בעצם שעברו שנתיים מאז תחילת המלחמה, אבל בעצם המלחמה לא נגמרה, נכון? כן, המלחמה חיילים אומרים, אתה אומר נמשכת. שחיילים מרגישים כאילו שכחו אותם, כן, נכון? חיילים מרגישים את זה, היה שני גלים של זה, היה לפני חצי שנה, 4 חודשים חיילים אמרו את הדברים האלה. אז לא שכחו אותנו. עכשיו זה עולה עוד פעם מאוד מאוד חזק, כי חיילים אומרים, בוא, כאילו, אני יודע, במרכז לא רואים, אבל אנחנו נלחמים עדיין. אנחנו נלחמים עדיין, וזה איזה יופי שבאתם, שאתם זוכרים. כן. אז יצא כן, לי לטפל בכמה חיילים כאלה, ואני חשבתי שאני מגיעה לטפל בחבורת גברים קשוחים, בשרירים וכן הלאה, והם שוכבים לי על מיטת הטיפולים, ואת מרגישה שתינוק שוכב לך בין הידיים, ואומר, רק שנייה, אני שם את הקוקטייל בצד ואת האקדח הוא נותן לחבר שישמור לו, והוא שוכב ואת מטפלת בתינוק, נכון? הם לא כאלה כן. שבאים מתוך שנאה, הם באים מתוך אהבה. נכון, זה בדיוק העניין שהחיילים שלנו, אני ראיתי 20,000, אז אני יכולה פחות או יותר להגיד שבממוצע, כל החיילים האלה הם שונים מחיילים אחרים בעולם, כי העיניים שלהם זה עיניים שהן פשוט מלאות באהבה. בסדר? זה עיניים, תסתכלו לחיילים האלה בעיניים ואתם תראו, אין שם שנאה, זה אהבה. גם כשהם מלהיבים אחד את השני, כי תכף הם נכנסים לסג'איה להילחם, גם כשהם מלהיבים, הם מלהיבים את עצמם בקריאות קרב, אבל אין שם מוות, אין את זה. זה ממש אהבה לעם ישראל,
ואהבה לחיים, ואהבה אחד לשני, אתם רק צריכים לראות איך חיילים מתחבקים אחד עם השני, זה אהבה הילאה שאני חושבת שהיא יותר חזקה מאהבה של אמא לילד. והדבר הנוסף זה שהם באמת נראים, לא יודעת, יש כאילו משהו ננסח עליהם מלמעלה, אלוהי, משהו אין לי אלוהי. דרך אחרת לתאר את זה, אבל הם כולם נראים כמו ילדים, גם נכון, המילואימניקים. את נכון, מדברת על מי שטיפלת בו מילואימניק, זה לא נכון. אני ילד טיפלתי, כן, בן 18. ואנחנו מטפלים בהם, והם חוזרים אחר כך לחזית. וזה קשה לתפוס, זאת אומרת, חלק מהם משתחררים, חלק מהם חוזרים לחזית. תגידי, איך נראה בעצם יום רגיל שלך? את רוצה להגיד שאת היית בכל המקומות האלה? במשך השנתיים האחרונות? לכל מקום את מגיעה? כן, איך נראה יום כן, כזה רגיל שלך? לא, אני לא מדברת כן. ככה. או שאני ביום של, או שאני נמצאת, כן, ירה, אז תסיימי את השאלה ואז אני כן, אני אענה. לא, יום, קמה בבוקר, מה את עושה? מי עוזר לך? אוקיי, או שאני מתכננת יום כזה, או שאני נמצאת ומתכללת יום כזה. זאת אומרת, זה מה שאני עושה בשנתיים האלה. ומאיזה שעה עד איזה שעה את עושה את בסדר? זה? או שאני מתכננת את היום, שזה אומר לגייס, להבין מהיחידה מי החיילים, מה הפרופיל פעילות שלהם, אם הם הולכים הביתה, אם הם מסיימים קו, אם הם מתחילים קו. אם זה חיילים שאנחנו כבר מכירים, אז זה יותר קל. אחרי שאני מבינה מה הצורך, אני מתחילה לגייס מטפלים, לפי הפרופיל שמתאים לאותו יום. ואז אני מתחילה לגייס גם נהגים או מי שיכול לעזור לנו לנייד את הציוד, את המיטות מטפלים ואת כל הדברים האלה. אחר כך אם נשאר זמן אז אני גם מגייסת תרומות כדי שאפשר יהיה להתחיל לעשות את הדבר הזה. בשביל זה הקמנו את זה כעמותה, כדי ש... אם אנחנו מגייסים כסף שזה יעבור דרך עמותה. אני לא רוצה להעביר דרכי כסף ואני לא עשיתי את זה בשנתיים האלה, אז זה היה בעצם ללא גיוס תרומות עד עכשיו. אז איך בעצם כרגע זה מתנהל? זאת אומרת, מה העמותה הזאת היום צריכה בשביל להמשיך? אני מבינה שאת יושבת ולבד ומתכננת כל הדברים, אין לך מזכירות, פקידות ועוזרות. את יושבת לבד ומנהלת עבודה עם 20,000 חיילים. מה את צריכה בשביל שיעזרו לך? אני צריכה אנשים שיודעים לעשות ניהול לוגיסטי, שיכולים גם כן לגייס את המטפלים ולתאם איתם, ולתאם את כל היום הזה מבחינה לוגיסטית, ואולי גם לנהל אותו בשטח. יש לנו מתודולוגיה ואני אשמח לשתף בה. זו מתודולוגיה שמבוססת על מחקרים ועל השטח, ועל כל השינויים שקרו בשנתיים האלה עם החיילים שאנחנו רואים בעיניים שלנו. אז אחד זה באמת אנשים שיש להם יכולת לעשות ניהול לוגיסטי ותאומים של כל הדברים האלה. עורכים, צלמים שרוצים לבוא ולתעד את הימים האלה, גם לזה יש כללים. אנחנו לא מצלמים פנים של חיילים, זה אסור. אני חושבת שאנשים צריכים להבין, כשמצלמים פנים של חייל, גם אם הוא מסכים להצטלם, חייבים להשיג אישור של דובר צה"ל, אבל יותר מזה כדאי לבדוק עם החייל הזה אם הוא מתכנן לנסוע לחו"ל, כי בדיוק. אם כן, אז זה רק אם הוא שם מסכה או עומד עם הגב. כן. כל האפליקציות טשטוש ושמים את האייקונים, את האימוג'ים על הפנים, האיראנים יודעים להסיר את זה ברגע, וככה מצליחים לאתר חיילים שהם מסתובבים להם בחו"ל, ואנחנו לא רוצים לעשות את זה. אני אעצור אותך רגע לפני שתמשיכי לספר לי מה עוד אתם צריכים, אבל גם לך היה איזשהו קטע עם האיראנים, נכון? את בעצמך ממוצא פרסי? כן, אני ממוצא פרסי, אני תמכתי בזנזן דגי הזדי, שזה מהפכת הנשים באיראן להפוך את השלטון שם. זנזן דגי הזדי זה אישה חיים חופש. דרך אגב, מה שהנוח'בות עשו פה בשביעי לעשירי לבנות שלנו, הם עשו את זה שנים שם לנשות המהפכה הזאת. ואז במלחמת 12 הימים ישראל-איראן, קיבלתי טלפונים לוואטסאפ ממספר מחול. לא, ואז הם התחילו לשלוח לי הודעות מפחידות כאלה של תעני מהר, עד שהחדשות הגיעו לארץ, זה יהיה מאוחר מדי, החיים שלך בסכנה. שלחתי להם ציטוט מהתנ"ך, משהו שניסו להרוג זה מסיים עד הבוקר כולם פגרים מתים. אמרתי להם, עדיף שתיזהרו אתם.
ואז הם כתבו לי, הבן החייל שלך, אנחנו יודעים איפה הוא, אנחנו נהרוג אותו. עכשיו, לי אין ילדים, יש לי 20,000 ילדים שהם חיילים. אז כתבתי, אז כתבתי, אה, הבן שלי מת, הוא עכשיו בא לקחת אותך, תיזהר אתה. וזה נפסק שם. יפה מאוד, לא אה, פחדת, מה? לא פחדת, את לא מפחדת. לא, תראי, אני רואה חיילים, מי שרואה חיילים אין בו פחד. זאת אומרת, אני באמת מזמינה כל אחד שרוצה, בואו להתנדב, בואו יום אחד איתנו, תראו חיילים, לא תרגישו אחר כך פחד. אין פחד אחרי כזה דבר. את גם היית בחזית, נכון? היית ממש בחזית, על גבול לבנון ועזה, נכון? כן, בלבנון, הנה, היינו השבוע אפילו בלבנון, על הגבול, כזה בסוף הטיפולים באנו לעשות תמונה, אז המ"פ קצת נלחץ, עשה לנו סקירה על השטח, הוא אמר, כדאי לרדת מכאן כי לפעמים יורים. בעזה הייתי המון, נפלה לידי בכיסופים בתחילת המלחמה, נכנסתי שם בין כל הטנקים, ואני רואה יוצא עשן, היה רעש, ואני רואה יוצא עשן מהאדמה, ולא הבנתי למה יוצא עשן מהאדמה, ואז איזה טנקיסט שעבר שאומר לי, זה המרגמה שנפלה פה עכשיו. כן, זה... אני לא יודעת, החוסר פחד הזה הוא... אני מנסה לחשוב מה זה, זה או שזה שיגעון, בסדר? כאילו, יכול להיות שזה שיגעון או התמכרות למשהו, אבל גם אם זה שיגעון וגם אם זה התמכרות, המשמעות היא כל כך גדולה ועוצמתית, את שכאילו, אמרת גם, אוקיי, אז זה שיגעון, אז זה טירוף, בסדר. אז זה עושה דברים טובים ונחוצים, וגם יש בזה סוג של ריפוי לטראומה לטראומה עקיפה, כן, מה שאנחנו חווינו כאזרחים בעורף זה פסיק ממה שחיילים חווים, וכן, זה דרך לרפא את זה, זה דרך להחלים את הכאב הגדול הזה שכולנו עוברים, זה ללכת ולהביא והחלמה לאלה שנלחמים. אני יכול לספר בעצמי שאני הייתי, באתי, עד עכשיו אני הייתי איתם בקשר, ולא לא הייתי ממש בשטח, אבל הייתי פעם אחת, פעם ראשונה הייתי בשטח, ובאתי וטיפלתי בחיילים, וראיתי את המתוקים האלה, ו... וליבי יצא אליהם, ותכף אם יעל תחזור אלינו, כן, היא תחזור, ויעל, אנחנו כן, דיברנו על זה שבאיזשהו מקום הרגשנו שהדבר הזה ממכר, נכון? את אמרת שיש בזה איזה מין סוג של התמכרות. החלפנו צדדים, עכשיו אני בצד הזה, את בצד הזה, כן, וזה כן. בסדר, אין ברור לי שום שיש בעיה. בזה סוג של התמכרות, זה משמעות, בסדר? כשאתה עובר, לא משנה, טראומה, שחיקה, משבר, כל דבר, כשאתה עובר משהו קשה, מה זה ביחד ננצח? אי אפשר להתמודד עם הדברים האלה לבד, בסדר? כשחייל אומר, אני לא מרגיש יותר, אתם באתם עד לכאן, אני לא מרגיש יותר לבד, זה אומר שהוא קיבל איזשהו משהו שמאפשר לו להמשיך להתמודד. גם אנחנו מקבלים את זה. כשאנחנו מגיעים לחיילים, גם אנחנו מטפלים לפעמים, עושים 10 טיפולים ברצף, בלי הפסקה. זה, אתם יודעים, מטפלים שיושבים בקליניקה במגדלי השן, עושים 4 טיפולים ביום, עושים לעצמם הפסקה בין לבין. ואני רואה מטפלים, הם כאילו, הם באטרף כזה, מטפלים ברצף, לא, אני לא אעשה הפסקה, שיבואו, טוב, 10 טיפולים, 12 טיפולים לפעמים, ויש כן, להם כוח, אני שואלת, מאיפה הכוח? אז אומרים, מה זאת אומרת? אני מטפל בחיילים, אני מטפל בהם, תראי אותם, זה נותן לי כוח. כן. אז זה המשמעות של ביחד ננצח, כן, אני הייתי בסדר? במקום כזה, ואני ראיתי את המטפלים רצים וצדים להם חיילים. בוא אתה, כן, בוא משם, מי רוצה עכשיו מי, בוא. אין רגע דל, אין רגע גל, הם באים. גם אני, הלכתי, בוא, מי רוצה עכשיו, בוא אליי, בואו. לא, זה ממש, זה כיף לא נורמלי, זה כיף, זה פשוט תענוג, יש בזה סיפוק יוצא מן הכלל, זה פשוט אושר גדול, אין דבר יותר טוב מזה.
לעשות ולטפל. אבל אנחנו קודם כל קודם דיברנו על הדברים שאת צריכה. התחלת לספר, את צריכה לוגיסטיקה, את צריכה אני צריכה מתאגים, מנהלים קבועים. לוגיסטיים לתכנון ותכלול ותיאום, אני צריכה אנשי סושיאל מדיה, צלמים ועורכים שרוצים לבוא ולאפשר לנו להביא את הסיפור הזה, הסיפור המיוחד הזה, שקודם כל הוא הסיפור של החיילים שלנו, ושתיים הוא הסיפור של המטפלים באריות. אנחנו נשמח למי שרוצה לתרום ולמי שרוצה להביא לידים ולמי שרוצה לעזור לנו לגייס תרומות. צה"ל נכון להיום לא מתקצב את הדברים האלה, ואנחנו צריכים לגייס את התרומות מבחוץ. אתם צריכים גם רואה אנחנו חשבון, נשמח, נכון? וגם רואה חשבון, כן. כן. כדי שנוכל את התרומות גם להעביר למטפלים, לפחות להחזר הוצאות, לפחות למשהו חלקי, כי מה שקורה היום, כל הפרסומות שאתם רואים, שמפרסמים, מילואימניק, בוא אלינו לספא, תיקח חבילה של 8 ימים בספא, ותקבל על זה החזרים ממשרד הביטחון. נכון, משרד הביטחון נותן את ההחזרים, אבל החיילים צריכים את הטיפולים האלה כשהם בחזית, וכשהם בבית, הם הולכים פעם אחת עם האישה לספא, שזה צריך, אבל אחר כך אין להם זמן לזה, הם צריכים להשלים את העבודה, הם צריכים להיות בבית עם הילדים, הם לא מנצלים את החבילות האלה כמו שהם יכולים וכמו שצריך, ואז מקפיצים אותם עוד פעם. יש לי חיילים שהמדים שלהם לא הספיקו להתייבש, הם הוקפצו שוב. אז הם באמת, אין להם את זה להגיע לספא, אבל הם ממשיכים להילחם עם גב תפוס ועם כתפיים, עם מגבלה של תנועה, ויש כאלה שיש להם בעיה בברכיים, וכאילו, ואז אנחנו מגיעים, כאילו הם קוראים לנו, ואנחנו מגיעים לשם בשביל כן. מספיק, אתם יודעים מה, להוריד אם מהם אנחנו... את הכאב. כן, הגיעו אליי, כשאני טיפלתי, כמה אנשים מפורקים לגמרי, כואב לי פה, שברים פה, שברים פה, שברים פה, לא היה מקום לא שבור אצל אחד מהם, ואני אמרתי, אוקיי, ממש בעדינות אני מטפלת בך, ואחרי שסיימתי לטפל בו, הוא אמר שהוא מרגיש יותר שלם. אז זאת אומרת, מספיק, אני אומרת את זה למטפלים, מספיק טיפול אחד, או משהו, קצת להחיות אותם, קצת להחיות את הנשמה. אבל אני מבינה שאת צריכה גם עוזרים אדמיניסטרטיביים, זאת אומרת, אנשים שיעשו לך טלפונים, אנשים שירימו, כן, מה את צריכה בעניין הזה? אני רק רוצה להזכיר שזה לא אומר שישבו כל יום מהבוקר עד הערב ויעבדו, מספיק אחד ייתן שעתיים פה, שעתיים שם, נכון, אז מה נכון, את צריכה כן, בדבר הזה? משמרות. זה כמו תתארי. חמ"ל, יש הרבה חמ"לים שקמו בתחילת המלחמה, של לגייס ציוד צבאי, או להכין אוכל, או כל מיני דברים כאלה. אז עושים את זה במשמרות. בסדר? כל אחד אומר, אני מגיע ביום הזה והזה, אני יכול לעשות את זה. לאן הוא מגיע? הוא מגיע אליו או שיכול גם מהבית שלו? או שהוא מגיע אלייך? יש דברים שאפשר לעשות מהבית, יש דברים שאפשר להגיע לאירוע כזה עם חיילים, ויש ואז דברים מה, שאפשר מה? לעשות אצלנו במשרד, שכרגע זה אצלי, זה הבית שלי, אלא אם כן מישהו יכול לתת לנו משרד בתל אביב, זה גם יהיה מעולה, אבל בינתיים אתם מוזמנים לחמ"ל במשרד פה אצלי בתל אביב, יש ומה כאן חתול עושים בנגלי, בעבודה אז מי הזאת? שאלרגי כדאי לדעת. חתולים, יש לך חתולים מדהימים. איפה החתול? חתול אחד, אחד. יש חתול, כן, הוא חתול. צד יונים בחוץ כרגע. חתול בנגלי יוצא מן הכלל. בכל אופן, יצא לי הכבוד, היה לי הכבוד להכיר אותו. אה, מה עושים האנשים האלה שצריכים לעזור לך? מה הם צריכים לעשות? טלפונים? הם צריכים איזשהו ידע מסוים במחשבים? או מה הם צריכים לדעת? אפשר, כל ידע שיש הוא מספיק טוב, כי אנחנו פשוט יכולים לעשות את ההשלמה של איזושהי הדרכה, ואז הם יודעים איך לעשות את זה. יש טלפונים ווואטסאפים למטפלים, כדי לגייס אותם ולתאם איתם מה הם צריכים, מה הם לא צריכים, איך הם מגיעים, לתאם הגעות, לגייס נהגים. זה בקטע התכנוני. לתאם עם הרס"פ שהוא דאג שיש את הכל ואנחנו מגיעים בשעה הזאת ויש מיקום ויש את כל האישורי כניסה לפעמים שצריך לאסוף את הנתונים מהמטפלים. זה נעשה דרך אגב, זה נעשה דרך האינטרנט בטופס, אבל יש כמה דרכים לאסוף את המידע הזה ולתאם ולתכלל אותו. יש כמובן עזרה שהיא
תכנון, באירוע עצמו, כן? לדאוג שהמטפלים מקבלים מים, לדאוג שהתורים של החיילים מתנהלים כמו שצריך, שמגיעים למטפל הנכון שלהם ומקבלים את הטיפול כמו שצריך. יש כמובן להגיע לאירוע ולצלם אותו, או לערוך את החומרים מרחוק. כן, כל אחד זה לפי העדפות והיכולות שלו. כן. תגידי, מה תעשי כשלא יהיה יותר במי לטפל, או שלא יקרה כזה דבר? יהיה כל הזמן במי לטפל, אני חושבת שכולם מבינים כבר, אנחנו נצטרך חיילים ב10 שנים הקרובות, ב5 שנים הקרובות בוודאות, את אופטימית, אופטימית. חיילים יפעלו גם מעבר לגבולות ישראל, יש את יהודה ושומרון ששם חיילים כאילו נשחקים ברמות, כן? זה צריך להיות, צריך להקים גדוד של מטפלים שיגיעו באופן קבוע ורציף ומתמשך לטפל בחיילים האלה. זה החיילים שמשרתים. החיילים שיוצאים הביתה, כולם צריכים טיפול, בסדר? וזה צריך להיות חלק מהשגרה החדשה של עם ישראל. יש לנו חיילים שהם... אני פגשתי השבוע חייל שאומר לי, אני נכה צה"ל, אני פוסט-טראומטי, ואני כזה אומרת לעצמי, איך אתה נלחם פה? אז איך אתה נלחם? הוא גם נכה צה"ל, הוא גם פוסט-טראומטי, והוא עושה מילואים כרגיל, כאילו לא זה. כי ברגע עכשיו, שהוא חוזר אנשים... לשם, שם, ברגע שהוא חוזר, ברגע שהוא נמצא שם, שם הוא מרגיש טוב. באזרחות הוא לא הרגיש טוב. קשה להם מאוד, אז אנחנו כן צריכים להיות, גם המטפלים, אם אנחנו פוגשים אותם בחזית, אנחנו גם אלה שפוגשים אותם כשהם מגיעים הביתה, ויש דברים שהם לא רוצים לספר לצבא או לשתף, או שהצבא לא יודע איך לטפל בזה, ואנחנו הכתובת שלהם, אז אנחנו אוזן הקשבת שלהם, אנחנו היד המלטפת והמקבלת שלהם. זה המקום שלנו, וזה המקום שלנו לשנים הבאות קדימה. גם להם וגם למשפחות שלהם. הם כולם צריכים עכשיו, הם כולם צריכים את האהבה של עם ישראל, לא ביום שהחטוף האחרון מוחזר, גם לא ביום שהחייל האחרון יוצא מעזה, זה לא הולך לקרות בזמן הקרוב. הם צריכים את האהבה שלנו שנים קדימה. ובכל מקום, לא רק במטפלים באריות, זה ככה אני אומרת ממה שאני רואה. מעולה. את שורדת בעצמך? איך את מרגישה? זאת אומרת, את לא שחוקה מכל העבודה הזאת? אני עושה בדיוק מה שהחיילי מילואים עושים, אני בורחת לעזה או ללבנון לטפל בחיילים, אז אני כאילו, אין לי חיי חברה, כאילו זה לא, זה כאילו נראה דל משמעות ללכת למסיבה, זה לא מעניין אותי, כאילו אני מעדיפה, אם מציעים לי עכשיו, אם חייל אומר, אנחנו יוצאים מעזה ביום ראשון, את יכולה להביא לנו מטפלים? אז אני אומרת, כן, בטח, כאילו ברור, זאת ועוד שוב, איך. אין לך חיים חוץ מזה. אלה החיים שלך כרגע. זה. כן, כן, זה כן, מה שאת עושה. את כן. מצליחה לפעמים לנוח או לאכול, דיברתי איתך לפעמים, אמרת, ב-12 בלילה אמרת לי, עוד לא אכלתי ארוחת צהריים, לא? איך זה היה? א', אפשר לרזות מזה, אני לא רזיתי, אני השמנתי כי הקורטיזול חוגג, אבל לא, אני לא מגזימה, אני כן אוכלת, אני כן ישנה, פשוט פחות. ואת לא במתח, לא בלחץ? כן, ברור. איך את נחה בעצמך, את בעצמך מקבלת טיפולים, או... אין לי כל כך, אין לי כל כך זמן. אני באירועים בורחת ממטפלים שבאים ואומרים לי, בואי, את צריכה טיפול. אני אומרת, לא, קודם החייל. אז דרך אגב, זה גם מה שמפקדים עושים. מפקדים, צריך לרדוף אחריהם, להביא אותם לקבל טיפול, כי הם כל הזמן אומרים לו, קודם החייל, קודם החייל, קודם החייל, ואז כבר כולם עולים על וסטים ונכנסים לעזה, אז לא הספקנו לטפל במפקד. בסדר, זה פחות או יותר מה שקורה עם רוב המפקדים, והמפקדים הם גם לא משתפים אף אחד, לא את הבית, בטח לא את הפקודים שלהם, הם שומרים, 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 כולל הכאבים, כולל הזה. בפעמים שאנחנו טוב מצליחים לתפוס מפקד ולעשות לו טיפול,
אנחנו יודעים שעשינו טוב עכשיו מאוד מאוד משמעותי לו ולחיילים שלו. יעל, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, חיממת את ליבי, ונסיים בברכת יחד ננצח. אנחנו נפגשות ביום ראשון. כן, בעזרת השם, לטפל באריות. תודה רבה. תודה. תודה לך. תודה על ההזדמנות ותודה לכל מי שמצטרף. יש כאן ברקוד, אפשר לסרוק אותו ולהתחבר אלינו.